Okay. אנחנו היינו עד שנת היובל, נכון? אז הסברתי לכם מה זה יובל. הבנתם? יפה. אני ממשיך. ונגרע מערכך, תגידו. יפה, כל הכבוד. או שניכם, כל הכבוד. עכשיו אני ממשיך. ואם גאול יגאל את השדה. ואם גאול יגאל את השדה. המקדיש אותו. המקדיש אותו. עכשיו אני אוהב ששניכם אומרים כל הכבוד. ויסף. עכשיו ככה, חמישית כסף ערכך. חמישית כסף ערכך. אני אומר עוד פעם, חמישית כסף ערכך. חמישית כסף ערכך. אוקיי, אוקיי, בסדר, יחסית בסדר. עליו וקם לו. ואם לא יגאל את השדה. ואם לא יגאל את השדה. ואם מכר את רגע. ואם מכר את השדה לאיש אחר. ואם מכר את השדה לאיש אחר. לא יגאל עוד. לא יגאל עוד. אתם שמתם לב, יש טעמים שהם מובילים. יש את זה הרבה. זה יותר קל לקלוט, שזה הפשטה זקף קטון, ומרחת טיפחה מונח, מונח, מונחת נחתה. אני אגיד לכם את זה רק במנגינה. אין די די, די די די, זה מפח פשטה זקף קטון, זה יש הרבה. אין די די, די די די, זה מרחת טיפחה מונחת נחתה. זה הם התמים המובילים שיש את זה הרבה, וזה יותר קל לקלוט, נכון? עכשיו אנחנו ממשיכים והיה השדה, שזה קדמה ואזלה. קדמה ואזלה, והיה השדה. תגידו, והיה השדה. והיה השדה. עוד פעם, והיה השדה. והיה השדה. זה קדמה ואזלה. עכשיו יש, כמו שדיברנו, מונח מונח רביעי. מונח מונח רביעי. או שיש לפעמים רק רביעי, רביעי. עכשיו יש מונח רביעי, אבל רק מונח אחד. בצאתו ויובל. אוקיי? תגיד. בצאתו ויובל. עכשיו אנחנו אומרים תביר. יש דרגת תביר ויש זה, עכשיו זה תביר לבד. קודש. נו? לשם כשדה אחריהם. לשם כשדה אחריכם. לשם כשדה אחריהם. אחרי קודש. לשם כשדה אחריהם. עוד פעם, לשם כשדה אחריהם. לשם כשדה אחריהם. עכשיו אני אוהב ששניכם אומרים, זה ממש כיף. עכשיו, פה, מה? לא, אמרנו לאחותינו קטנה פה. מישל, תיתן לה דרישת שלום, תיתנו לה דרישת שלום. תגיד לה דרישת שלום מדוד אמרם. עכשיו זה לסיום שישי, זה דניאל הולך לעלות את זה, נכון? ודניאל הולך לסיים פה. אז בסיום אומרים ככה, לכהן תהיה אחוזתו. תגידו. זה ככה אומרים בסוף. עכשיו אומר דניאל, ברוך, תסתכל שמה מקדימה. תסתכל מקדימה בברכות. אתה אומר ברוך אתה השם. אתה עוצר שנייה, אז האנשים אומרים ברוך הוא וברוך שמו. אתה ממשיך. אלוקנו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת.
לחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה השם, עוצר שנייה כי אומרים ברוך הוא ברוך שמו, ואז אתה ממשיך נותן התורה. יפה? תגיד את זה. תפתח שם. הנה, ואמר העולה השם ממכם, ועונים הקהל יברכך השם, זה... אוקיי, האשכנזים לא אומרים כל הדברים האלה, אבל יכול להיות שיהיה בבית כנסת ספרדי, אז זה לא משנה, אתם לא חייבים להגיד את זה, כי זה מנהג הספרדים. בעיקרון... אבל מכן, יש לנו, כתוב פה משהו קצת שונה ממה שאמרת. מה? מה כתוב? תגיד לי מה כתוב. השם ממכם. כן, כן, זה, כי זה מנהג, זה לא בעיה להגיד ככה, אבל זה מנהג הספרדים, אשכנזים לא אומרים ככה. אם אתה רוצה, אתה יכול להגיד ככה, זה לא בעיה. עכשיו, אני אגיד לפי אשכנזים. זה העולה לתורה, מתחיל לפני הקריאה, ברכו את השם המבורך. תגיד, דניאל, תגיד. אבל מתי שאתה אומר, אתה לא אומר השם. זה רק עכשיו אתה אומר השם. אז אתה אומר, אדו, נאי. אני לא רוצה להגיד את זה, אני אומר את זה, אבל אתה יודע איך להגיד, נכון? כן. אל תגיד השם, זה רק עכשיו אתה אומר השם. שמה, איפה שכתוב ככה, אתה אומר, אדו, נאי. זה אתה יודע, ואתה לא מפסיק באמצע. אני פשוט אומר, אדו, נאי, כי אסור להגיד את זה עכשיו. אני עושה את זה לא אומר את זה ברצף, אבל אתה אומר את זה ברצף. עכשיו אתה אומר, ברכו את השם המבורך. אז הציבור עונה, ברוך השם מבורך לעולם ועד, אחרי זה אתה אומר, ברוך השם מבורך לעולם ועד. אחרי זה אתה אומר, ברוך אתה השם, עוצר שנייה, כולם אומרים ברוך הוא וברוך שמו. אתה ממשיך, אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, יעני, אנחנו מודים לשם על זה שבחר מכל העמים, רוסיה ואמריקה, המוסלמים והנוצרים, השם לא צריך אף אחד, הוא רוצה עם ישראל, ונתן לנו את התורה שלו. ברוך אתה השם, אתה עוצר שנייה, כולם אומרים ברוך הוא ברוך שמו, אתה ממשיך, נותן התורה, ואתה מתחיל לקרוא את הקריאה שקראתי לך עכשיו, ואם אתה לא תקלוט את זה, אז הבעל קורא בבית הכנסת יקרא את זה. ואז אחרי שהבעל קורא יגמור, יסיים, אז אתה אומר, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, גם כן אותו דבר, אשר נתן לנו תורת אמת, זכינו לתורה, לקיים בחיי עולם נטע בתוכנו. התורה זה לא כמו הגשמיות של העולם הזה, שאתה רק נהנה בשעת מעשה. התורה זה גם, אתה נהנה מזה כל הזמן. בחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה השם נותן התורה. הבנתם? עכשיו להקריא לך רק את מה שאני אמור להגיד? כן. מה זאת אומרת? כאילו בקטעים כתוב האומר העולה וגם על זה ואומרים הקהל. כן, אתה אומר עוד, אתה אומר, אם אתה רוצה להגיד לפי אשכנזים, אתם אומרים ברכו את השם המבורך. הקהל אומר ברוך השם המבורך לעולם ועד, אחרי זה אתם אומרים ברוך השם המבורך לעולם ועד. אחרי זה אתם אומרים ברוך אתה השם, עוצר שנייה. האנשים אומרים ברוך הוא. אוקיי, כן, כן, אוקיי. אוקיי. אוקיי, אז אני אתחיל עוד הפעם להגיד לכם את זה? ואז אמרה. כן. בינתיים תהיה עם דני, אני הולך לקנות ספר במתמטיקה למחר. אז לא, אבל דווקא ההמשך, מה שאני רוצה לקרוא עכשיו, זה בשבילך דווקא. הקריאה הזאת... אוקיי, נקנה עוד הפסקה. אז נעשה הפסקה, תחזרו אליי. בסדר? נהיה בקשר. כל טוב. כן, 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 תודה.